שאנחנו בוודאי נראה אותו כאן בהמשך. אגב, סימפסון עם עבר מאוד מרשים בנס ציונה, אבל הנה אנחנו יוצאים לדרך. הולוויל מול סגב, וכדור ראשון נופל לידיים של דקואן קוק. הוא קצת בורח שמה לקוק. רוטרס עושה עבודה טובה בלמנוע את הכדור מקורי פישר, מה שאומר שקוק יצטרך לקחת את ההחלטה בהתקפה הזו. וקוק גם זורק. זה הולך החוצה. סגב עם כדור חוזר ראשון. מקניל. עבר יפה על קו הבסיס ומשאיר את זה לסגב. אבל הכדור הזה הולך לאיבוד ואנחנו רושמים איבוד ראשון לחובתה של הקבוצה שמגיעה אלינו מהצפון. דן לא מצליח גם הוא לעשות נקודות. התקפה נהריאנית חדשה עם גפני. רוטרס מניח למשחק מצוין נגד באר שבע. כל שוב. פישר עושה עבודה טובה. רוטרס כל הדרך. רוטרס גם ילך לשתי זריקות. אמרנו שלווטרס יש פה אורח מאוד מיוחד שצופה בו מהיציע. מדובר בלא אחר מאשר אנדומה קנגסו. טמפה ביי, כאן פוטבול מאוד מוכר, האמת כאן בנס ציונה הרבה מאוד אנשים לא ממש זיהו אותו, היחידי שהתרגש ממש זה איגור קולשוב שראה אותו אומר יש פה שחקן ביציע ששווה 100 מיליון דולר ואף אחד לא יודע מי הוא, אז הוא יצפה בסופרבול הערב דווקא בישראל, ובינתיים הוא רואה את דומיניק ווטרס קולע נקודה ראשונה, כמו שאמרנו חבר בעצם מהבית של דומיניק ווטרס הגיע לכאן לביקור. מאוחר יותר בלילה אני מעריך שהוא יצפה במשחק בין קנזס לבין סן פרנסיסקו. בינתיים 1-0 לירוני נהריה ולימונד להתקפה. טלדן מקבל את הכדור במקום שהוא אוהב. ספק צועד. הולוויל לא מסיים את זה טוב. דן על הריבאונד. התקפה חדשה של נס ציונה, לימונד. זה לא נכנס, נס ציונה בינתיים מתקשה למצוא פתרונות התקפיים. ראינו אותה גם פותחת גם די לאט במשחק היורופ קאפ מול אורדיה. בינתיים טוני גפני עם סל שדה ראשון במשחק הזה, ונהריה ב-4-0. לימונד מול גפני, גם הם שיתפו פעולה בהפועל תל אביב לפני שתי עונות. זה בחוץ, נופל לידיים של רוטרס. ציונה פותחת עם 0-5 מהשדה, גפני מחטיא, כדור חוזר יישאר של נס ציונה. העבודה של הולוויל מתחת לסל. אז הנה בינתיים סל השדה היחיד שהצלחנו להשיג כאן בשתי דקות וחצי הראשונות. סל השדה של טוני גפני, עולה השנה למעלה מ-10 נקודות למשחק. גם בגילו המתקדם. כוח משמעותי עבור עירוני נהריה. קוק, הטעיה אחת יפה דקואן קוק בחצי מרחק. הנה נס ציונה גם כן עולה על הלוח. ווטרס. כל שוב זה איתי סגב, יותר גבוה מטל דן. לא מצליח לעשות שם מהלך של אדואן וילך לקו. לא מדובר בתענוג הגדול ביותר עבור סגב. שהעונה עומד על 53%. קצת יותר מקו העונשין. מוציא עבירה ראשונה מטל דן. אז במיקור הראשון של סגב הוא גם כן לא יעבור את 50%. יקווה להגיע לפחות לזה. שתיים לסנטר של נבחרת ישראל. פישר, סגב יוצא, אז חזק, עבודת הגנה טובה של סגב.
אימונת. טלטל שוב מקבל את קושוב. הלו פוסט. טלטל מחצי אחד. הסיונה עם שני סלים בערך באותו מקום. הולכת פנימה כי הזריקות מבחוץ לא ממש מסתדרות. אז הנה, 4 נקודות. כולן בצבע. ווטרס. ווטרס מחטיא את הלאה בזה. זה היה כנראה קל מדי, אבל בינתיים נס ציונה עם טעות משלה. והכדור הזה הולך לאיבוד. סקור מאוד נמוך כאן בינתיים, אבל זו רק ההתחלה. ווטרס. קולשוב נע ומקבל את הכדור, בינתיים לא ממש מהם על הסל. ווטרס מגיע, מחזיר את זה לסגב פנימה, איתי סגב, ספק צועד, אכן צועד, קובע ספי שמש, וזה עוד איבוד. לדעתי זה כבר האיבוד השני של איתי סגב במשחק הזה. שני ריבאונדים, שני איבודים, עדיין לא קלה, סגב. לימונד להתקפה חדשה של נס ציונה. ציונה שוב משחקת פנימה לכיוונו של טל דן, הפעם פישר עם הזריקה הזו, זה בחוץ, מקניל קופץ יותר גבוה מהולואל, הכדור בידיים סגולות, גפני עושה משהו מתוחכם שם לכיוונו של איתי סגב, הולואל קרא את המהלך, אבל הכדור הזה יישאר, נהריאני, 18 שניות על שעון ההתקפה. שלשה של טוני גפני בחוץ. נס ציונה לא ממש מצליחה לרוץ. אז הנה דיימון סימפסון עולה לראשונה לשחק. סימפסון התקבל כאן בהרבה מאוד חיבוקים, היו לו כאן שתי עונות מצוינות בנס ציונה, נכון, הוא גם שחק באשדוד, בראשון לציון, אפילו במכבי תל אביב, אבל בנס ציונה הוא עשה כאן באמת שתי עונות נהדרות, ממוצעים של דאבל דאבל. בינתיים הוא רואה את רביב לימונד, קולע, ונס ציונה ביתרון ראשון הערב, 7-4 לימונד, עם שלשה ראשונה של הקבוצה שלו. מקניל הולך על קו הבסיס פעם, שנייה שהוא עושה את זה, ג'רל מקניל. קצת סובל מאיזושהי פציעה קלה בברך, אבל זה לא מונע ממנו לשחק. מקניל עולה על הלוח, שחקן אולי הכי משמעותי של אירוני נהריה. קוק, מטר מחוץ לקשת, לא טוב, סימפסון לריבאונד, ראשון הערב. ווטרס מריץ את התקפת המעבר הזו. חיפש את המסירה למקניל, אבל לא ממש מצא זווית מסירה, בינתיים התוקף של סימפסון. והנה, נקבל בברכת ברוך הבא את ג'יי פי דוקוטו. חצי עונה בבורגוס. לא היה שם הצלחה מסחרת כפי שהיה באילת. אבל הוא גם בחר לעזוב, או הוא עזב גם בגלל חוקי הזרים שהקשו עליו שם בצורה כזו או אחרת. בינתיים הולואל, סלאלה של ג'יי הולואל. דומיניק ווטרס כבר מתחיל להתווכח עם השופטים, טוען שלא הייתה שם עבירה, אבל השריקה נשרקה והולואל ילך אל הקו. מהלך ביקן רול יפה בינו לבין רביב לימונד, והולואל מסיים מצוין. בואו נראה לסיפור מעניין, כי אנחנו עדיין מוקדם לדעת מה יקרה אחרי חצי גמר הגביע, ואולי בתקווה מבחינת נס ציונה גם גמר הגביע, כי נס ציונה לא תישאר עם 5 זרים, וזה בוודאות. היא עכשיו הביאה את טוקוטו, בהנחה שג'ף וויטי יהיה בריא, והוא אמור להיות בריא, אז הולו אלה נראה כרגע כמו השחקן שאם ישוחרר אחד כזה, יהיה הוא, אבל עוד, כמו שאמרתי, מוקדם להאריך. בינתיים יש לו כמה משחקים סופר חשובים כדי להוכיח שמקומו בקבוצה. במשחק הזה הוא פותח בסדר עם 3 נקודות שנותנות הקבוצה שלו יתרון של 4. הוט גם הוקפץ מן הספסל, בינתיים שומר על ווטרס,
גפני וטוקוטו עם חטיפה ראשונה. אנחנו מכירים את טוקוטו, את המעלות הרבות שלו, אחת מני הזריזות, האורך של הידיים, והנה הוא כבר מוצא דקואן קוק, עבירה של מקנפני, יש גם שלשה, דקואן קוק, אם יש משהו שהוא לא מאבד אף פעם, זה את הביטחון, הוא יכול להחתים 100 זריקות, ועדיין ייקח את הזריקה 101, והנה הסיבה. אפשר גם לרשום אסיסט ראשון לג'יי פי טוקוטו, לרשום גם עבירה ראשונה לג'רל מקניל, ושלשה ראשונה לדקואן קוק שמגיע ל-5 נקודות, ונס ציונה שפתחה בג'עג'ע, המשחק הזה, אפשר להגיד, כבר פותחת יתרון של 7 נקודות, וקוק ילך אל הקו. קוק ילך לקו העונשין, בסך הכל מניה די בטוחה מהטווח הזה. ב-14-2 אליכם הראות הריצה של נס ציונה בקצת יותר מ-4 דקות. סימפסון ברוורס הוא קלע את הסל הזה, אבל איכשהו גם זה נחשב, איזה 2 נקודות לנעריה שקצת שוברת את הבצורת ההתקפית שלה. ניב מסגב בינתיים עלה להציק לרביב לימונד, וזה אכן מציק, כי ג'רמי אולוול נתפס בעבירת תוקף. אולוול הערב משמעותי, כי בידרו הסנטר היחידי שיש לרשותו של נדב זייברשטיין הוא רבי פיצ'ון שיעלה ויבוא, לאור העובדה שהולוול כבר סופר לעצמו עבירה שנייה. ווטרס, עבירה, ווטרס ילך אל הקו. רביעית קבוצתית של נס ציונה, ווטרס יקווה הפעם לביקור קצת יותר מוצלח על קו העונשין, בפעם שעברה זה נגמר ב-1-2, פעם ראשונה בפנים, דומיניק ווטרס. שחקן שקולע בממוצע הכי הרבה נקודות בנהריה לאורך העונה הזו. כמעט 16 נקודות למשחק יש לו, יחד עם למעלה מ-6 אסיסטים וחצי בממוצע לערב. טוקוטו לקוק, לימונד, פיצ'ון, חצי מרחק, זה מה שפיצ'ון אוהב, הפעם זה הלך לו קצת עקום ומסגב, הוביל את התקפת המעבר. ווטרס, נהריה בהרכב די נמוך עכשיו עם קולשוב ב-4, בכניל, והידיים הארוכות של טוקוטו בולמות את זה, וגם יש עבירה עכשיו של ניב מסגב שעוצר את טוקוטו. אז דיברנו קודם על האיכויות של טוקוטו, נכון שהוא קצת לוקה בקליעה, במיוחד מ-3, אבל מה ששלו שלו הוא מאוד אטלט, מאוד ארוך, יודע גם להוביל כדור, מסוגל לשחק בכמה עמדות, את זה ראינו בעונה שעברה המדהימה שלו באלת. היה אגב אחד הגורמים המרכזיים לעובדה שנס ציונה לא הגיע לפיינל פור, כי הוא היה אחד המצטיינים בסדרת רבע הגמר במדעה של אלת מול נס ציונה. גם היה סופר קרוב, קרוב אגב להעיף יחד עם אלת את מכבי תל אביב בחצי גמר הפיינל פור. אבל גם הוא, כמו יתר השחקנים שהיו הזרים, שהיו מעורבים בעונה שעברה באלת, עשו איזושהי קפיצת מדרגה בינתיים. קוט, אפרופו קפיצות מדרגה, שחקן שממשיך להתקדם, והוא פותח את המשחק הזה עם שלשה ראשונה מבחינתו, ונס ציונה שוב ביתרון של 7. סימפסון. קוק גונב את זה, 2-1 במתפרצת הזאת, דקואן קוק יסיים את זה, ופרנקו לוקח פסק זמן כשהוא רואה את הקבוצה שלו נופלת לפיגור C. 10 נקודות בלבד קולה, טירוני נהריה מול 19 של נס ציונה. אז לכם נהריה פתחה את המשחק הזה טוב יותר, אבל מאז דקואן קוק התעורר. הוא כבר עם 8 נקודות והוא מוביל את הקלעים של הקבוצה שלו. שעדיין יחסית אנמי בנהריה הוא איגור קולשוב, 0 נקודות, עדיין לא זרק לסל, אולי קצת נרגש מהעובדה שאחד משחקני הפוטבול
יותר מרשימים שהגיעו לכאן, שבכלל נמצא פה בארץ. פה צופה בנו מהיצר, ראינו קודם את דומן קוקסו. אז הנה הזדמנות להתרשם ממנו שוב. שחקן ההגנה של טמפה ביי. בחר בדראפט של 2010. אדם מאוד מאוד גדול. שחקני כדורסל הם גדולים, אבל אתה יכול לראות ברגע שהוא נכנס לפה, ראית שיש מישהו אפילו גדול יותר מהם שמגיע לכאן. אז בינתיים הוא לא כל כך נהנה לדעתי לצפות בחבר שלו דומיניק ווטרס. הוא וקבוצתו עירוני נהריה שתנסה עכשיו לחזור עם משהו טוב מפסק הזמן. עברה קובע הזמיר לי ראשונה של פיצ'ון, בינתיים קורי פישר יחזור, הוא יחליף את רביב לימונד שיורד לנוח לראשונה הערב. סימפסון, אם קודם דיברנו על קליון שין די בינוני בדמותו של איתי סגל, אז הנה לכם קליון שין אפילו פחות טוב ממנו. דיימון סימפסון העונה מהקו, והוא עומד על אחוז, הייתי אומר באנדרסטנדמנט, לא ממש מרשים. 27% יש לו העונה מקו העונשין, לכן לא כל כך מפתיע שאת הזריקות הראשונות הוא מחטיא. בינתיים התקפה חדשה של נס ציונה עם גוט, תוקות או רחוק מהסל, מיסמץ' ברור שלו מול ניב מסגב, הוא לוקח אותו לסל, חצי מרחק של תוקות או ברוך הבא ג'י-פי תוקות או ברוך השב לכדורסל הישראלי. נקודות ראשונות של תוקות או בעירוני נס ציונה. קניל, קניל עם כל הניסיון, כמה פעמים ראינו אותו הולך לסל ויודע להוציא את העבירות, עשה את זה גם הפעם. העבירה לחובתו של טוקוטו. בינתיים עידן אלבר עולה לראשונה הערב על הפרקט. עולה כאן בקצה התמונה, בינתיים מקניל, בניגוד לסגב ולסימפסון, אחד שאתה כן רוצה שיהיה על הקו. קולע פעמיים ועכשיו ירד לספסל במקומו טוני גפני. נהריה חוזרת עכשיו להרכב עם שני גבוהים אחרי שהייתה לא מאה דקות עם כל שוב פעמתה מספר 4. עכשיו היא תשחק בצבע עם סימפסון ועם טוני גפני. קוטו גוטמן פיץ יפה את גפני, התפנה שוב פיצ'ון, שוב חצי מרחק מחי, אבל התיקון ג'יי פיטו קוטו. האוהדים כאן בלב המושבה, אני מאמין, התאהבו בו לאט לאט. אז הוא פותח עם 4 נקודות, 100% מהשדה. 3 ריבאונדים כבר יש לזכותו בינתיים. מסירה נפלאה של דומיניק ווטרס לדיימון סימפסון. ההפרש חוזר להיות חד ספרתי. אלבר. פישר, הוא בורח לו. ווטרס כמובן עזר לכדור הזה לברוח מהידיים של פישר. בינתיים ווטרס מחליט באוויר מה הוא עושה עם הכדור, בסופו של דבר מאתר את גפני. סימפסון תופס את דאל פיצ'ון ועוד עבירה, ועכשיו אלו כבר יהיו זריקות. איזו עבירה זו של פיצ'ון, שנייה מתחילה להסתמן פה בעיית עבירות לגבוהים של סיונה. להזכיר וויטי לא משחק, שני הסנטרים של נדב זילברשטיין, כל אחד עם שתי עבירות, גם אולוול וגם פיצ'ון. עוד אחד בחוץ של דיימון סימפסון, 0-3 כבר בקו העונשין. מעלות רבות יש לו לדיימון סימפסון, להיות המשין היא לא אחת מהן, אבל הנה אחת מארבע.
חמש נקודות לסימפסון, הקלה המוביל של אירון אינארי. שולמן בינתיים לראשונה על הפרקט, פישר פתח את המשחק לא כל כך מרוכז, כדורים די בורחים לו, אולי הוא יחפר על זה עכשיו, לא, כל שוב גבוה מעל איתן אלבר על הכדור החוזר הזה. ניב מסגב הבין את ההתקפה של נהריה, ההתקפה האחרונה ככל הנראה ברבע הראשון. טוקוטו יוצא גבוה, מסגב מאתר את הנתיב, אבל נתקל בטוקוטו. חצי מרחק ניב מסגב, שתי נקודות, ואירוני נהריה מסיימת את הרבע הזה עם סל פיצ'ון, שלוש רבע מגרש, קצר. סיומו של רבע ראשון, 23 לנס ציונה, 17. כדור ראשון יש של נהריה, דומיניק ווטרס יוצא אותו, וג'רל מקניל להתקפה הראשונה של הקבוצה האורחת. מקניל שוב הולך על קו הבסיס, ג'רל מקניל, הוא עושה את זה בכזו אלגנטיות. גוד זורק את ניב מסגב, כמעט זורק גם את עצמו, אבל מצליח לשמור על הכדור בשליטה, טוקוטו. עם מרחק טוקוטו, בחוץ פיצ'ון על הריבאונד, אלבר, אין עבירה, קובעים השופטים, נופל שוב לידיים של פיצ'ון, גוט, ומכל הבלגן הזה מגיני לזריז, שולח ראשון את היד וגם הוציא עבירה מגולן גוט. שחקן הכי טוב של נהריה בינתיים עד עכשיו, ג'רל מקניל, התקפית, גם הגנתית, אנחנו רואים אותו מעורב בלא מעט מהלכים, והוא גם יהיה זה שיוציא לדרך את ההתקפה של נהריה. ווטרס, אלבר הגיע להציק לו. ווטרס עובר דרך החסימה של סימפסון, זריקה קשה. נופלת בחוץ וטוקוטו מוביל את התקפת המעבר הזו. פישר לטוקוטו שמסוגל לתפוס כל כדור בכל גובה. שופטים תופסים אותו בצעדים. טוקוטו לא ממש מבין את פשר השריקה, אבל ספי שמש היה החלטי, והכדור הזה עובר לנהריה. נס ציונה גם את הרבע הזה פותחת בצורה די הססנית. לקח לה זמן להיכנס למשחק גם ברבע הראשון, אבל כשהיא נכנסה זה נראה טוב. בינתיים מקניל פעם נוספת, כדור לא טוב במשגב, פישר חוטף, שניים על אחד, פישר מסיים. נקודות ראשונות לפישר הערב. יפה של גולן גוט. דיימון סימפסון תופס עמדה על פיצ'ון. התוקף של דיימון סימפסון. גם עבורו זו עבירה שנייה הערב. פרנקו באופן מיידי מקפיץ את איתי סגב מהספסל. דיימון סימפסון כבר שלושה עיבודים הערב. קצת יותר מדי. לכל הקבוצה שלו יש שבעה, וגם זה די הרבה, במיוחד לאור השלב הדי התחלתי שאנחנו נמצאים בו. פישר. אלבר. טוקוטו. עד הסוף טוקוטו! ג'יי-פי טוקוטו! אלו המהלכים שאנחנו זוכרים מהפועל אילת. כמו שאמרנו, מאוד ארוך, מאוד אתלט, יכול לקחת לסל, גם שומרים גבוהים ממנו, גם נמוכים ממנו, על כולם הוא ימצא איזשהו יתרון יחסי, וראינו את זה גם עכשיו. סל ועבירה לטוקוטו, שמגיע במהלך הזה לשש נקודות. אבל מאוד שהנה הכדור הזה זולג לו החוצה. זה נופל לידיים של גפני, גם זה לא הולך טוב, אלבר מתקן, ומכל הבלגן הזה, אלו נופל, מה הולך פה? אלו היו 15 שניות שלא ממש היו קשורות לכדורסל, שיחקו פה משחקים אחרים, היה פה קצת גגה, היה פה קצת אפילו כדורף לפרקים, כדורסל לא היה פה. בואו
נמחוק את 15 השניות האחרונות האלה מהקלטת. אבל בסופו של דבר, מכל הבלגן הזה, הכדור נשאר נהריאני. אתה לא כל כך אופיינית הייתה שמה לטוני גפני מתחת לסל. אבל הכדור נשאר של נהריה להתקפה חדשה לחלוטין של 24 חדש. מקביל עובר את אוקוטו, אבל... נשמה ורע. כדור נשאר של נהריה. כל הבלגן הזה, שוב עוד עיבוד כדור של נהריה, קצת חוסר סדר במשחק ההתקפה שלה. בדקות האחרונות, טוקוטו. דל דן, יש לו יתרון גובה, הוא גם יותר חזק ממקניל. טוקוטו מרחף באוויר, ולא נכנס. שולמן. שולמן אמור לקבל היום לא מעט דקות, גם למסגב, במיוחד לאור הפציעה של טראביס ווריק. שולמן לוקח את אלבן לסל, ומוציא ממנו את העבירה. אתה טוען שהוא לא עשה כלום. גבולי. פעמיים מהקו. קולשוב עכשיו יחזור במקורו של גפני. פרנקו שוב חוזר להרכב עם קולשוב בארבע. פישר. דן דן, איזו מסירה לדקואן קוק. יופי של התקפה של עירוני נס ציונה. וקוק ילך אל קו העונשין. אמרנו קודם מניה די בטוחה מהעונשין דקואן קוק. עונתית עומד על 89% מהטווח הזה. הערב כבר 3-3. קוק כבר בדאבל פיגרס, 10 נקודות. קצת יותר משליש מהנקודות של עירוני נהריה עד כה במשחק. שולמן. לוקח את זה, ואייל שולמן עם שלשה. נורא די נדיר במשחק הערב, שלשה של עירוני נהריה, בסך הכל שלשה שנייה. משלוש זריקות. טוקוטו. הולך על סגב, מחתי, לא? אני רואה כאילו הכדור הזה יוצא החוצה, אבל בסופו של דבר הוא צלל פנימה, וטוקוטו ממשיך לצבור נקודות. הוא כבר על 8, ווטרס בינתיים. קולשוב, לבד לגמרי, קולשוב. לא בכיוון, טל דן בינתיים במסירה של קווטרבק לטוקוטו, שמוציא אחריו שומן, והלך לקו. מאחת לג'י פי טוקוטו בביקור הקודם על קו העונשין. דני פרנקו בינתיים עם כמה הערות לאיגור קולשוב על הירידה לא מספיק טובה שלו להגנה אחרי ההחטאה. בינתיים גם טוקוטו מחטיא. פרנקו ועוזרו אופר רחימי. זוכרים את רחימי בימים שבהם הוא הוביל את מכבי חיפה עד לגמר הפיינל פור. היום לצידו של דני פרנקו בעירוני נהריה. בינתיים טוקוטו 32-24,
ציונה. ווטרס מחפש את איתי סגב שמשתלט על זה, וסגב הולך לעונשין. עבירה של טוקוטו, וכל הגבוהים של נס ציונה מתחילים לצבור עבירות. גם לטוקוטו יש שתיים אחרי הפעולה הזו מול איתי סגב. טוקוטו עם שתיים, אולו אלה נספסל כבר דקות ארוכות עם שתיים, פיצ'ון נספסל עם שתיים. כדור ראשון של סגב בפנים. נקודה ראשונה ערב של סגב, גם נקודה שנייה. לימונד. בהתקפה הזו של נס ציונה, קוק. אם יש שחקן שאסור להשאיר אותו חופשי, זה כנראה השחקן הזה. בינתיים מקניל טס את המגרש. ג'רל מקניל, עוד שתיים, הייתי אומר אופייניות, של הגארד המצוין הזה. מעניש מיד את נס ציונה לירידה יחסית עצלה להגנה. אלבר. לימונד. דלדן חופשי מחוץ לקשת השלוש, סורק את השלשה, לא ממש הפורטה שלו. ווטרס, שולמן, ווטרס לא ממש בכיוון, אלבר גבוה מעל כולם, אבל כל שוב גונב את זה. שולמן למקניל בפינה השנייה, מקניל עד הסוף, ג'רל מקניל, הוא חכם, הוא חזק, הוא טכני, ומקניל גם מסיים את זה בשתי נקודות, משאיר את עירוני נהריה במשחק הזה. ג'רל מקניל, 30 נקודות לנהריה, 34 לנס ציונה, ונדב זילברשטיין מזעיק פסק זמן לאור המיני מומנטום שמתפתח כאן של הקבוצה שמגיעה מעין שרה, שמגיעה מנהריה כמובן. הנה הנקודות האחרונות של ג'רל מקניל. עונה שלישית שלו בארץ ג'רל מקניל. שתי עונות בהפועל תל אביב, היה אחד השרים הטובים בליגה בעונה הראשונה שלו. הגיע לכאן באמצע העונה, בערך בתחילתה. עוזר להפועל תל אביב אז לעלות לפיינל פור. העונה הקודמת הייתה קצת פחות מוצלחת, ולכן גם הפועל תל אביב מחליטה ש... לא להישאר איתו, אבל הנה הוא כאן, שנה שלישית גם תחת דני פרנקו, שאנחנו יודעים, אוהב לאמן זרים שהוא כבר מכיר, או שהוא כבר ראה, או שכבר שיחקו בארץ. פה בתמונה בעירוני נהריה, אגב, יש רק זר אחד בעצם שיש לו עבר בישראל, כמובן ג'י פי טוקוטו, כל היתר הם בעונת בכורה. כמובן ג'י פי טוקוטו ודקו אנקוק, שנמצא שנה שלישית בנס ציונה, הכוונה מהזרים החדשים שהגיעו בנס ציונה, גם אולוול, גם וויטי, וגם קורי פישר, שנה ראשונה בארץ. לא בכדי אנחנו מתמקדים את ג'רל מקניל. מספר אחת בעירוני נהריה עד עכשיו, בערב הזה. לימונד. לא לוקח את הזריקה, מעדיף חדירה לימונד, והוא יודע מה הוא עושה. יוצא מזה עם שתי נקודות. סגל. ווטר זורק שם את לימונד. אין תגובה של השופטים, נהריה לא מצליחה לנצל את זה שהיה לה יתרון מספרי לשניות בודדות. עכשיו היא מצליחה, כשקולשוב מניח את שתי הנקודות הללו, ואיגור קולשוב עם נקודות ראשונות במשחק. ספי שמש בינתיים עוצר את המשחק, כי ההחלקה של לימונד גרמה לפרקט להיות מעט לח ורטוב. הדברים האלו הם כמובן סופר חשובים, אף אחד לא רוצה להחליק, ואז לא עלינו גם להיפצע. כבר קרו מקרים מעולם, לכן השופטים במצב הזה עוצרים את המשחק באופן מיידי. 36-32. כפי שאתם יכולים לראות בתחתית המסך, נס ציונה
שלוש דקות ו-51 שניות לסיום הרבע השני. בחזרה הגנרלית של שתי הקבוצות הללו לחצי גמר הגביע, שערך עוד 8 ימים. בין השתיים, שתי קבוצות שמרגישות שיש להן הזדמנות פז לעלות לגמר, ובגמר, לכו תדעו. קוק בינתיים. טל דן הולך חזק על כל שור, הוא גם הולך שמאלה. הוציא את זה לאולוול שחוזר אחרי דקות רבות על הספסל. אולוול קר יחסית ומחתיר. מקניל נפגע שם במאבק על הכדור החוזר, אבל הוא נראה שהוא בסדר, חטף איזושהי מכה בעין. הולך לו לאיתו להתקפה. הנה עכשיו אתם גם יכולים לראות אותו במסך. ווטרס, זריקה לא טובה. ווטרס פותח את המשחק הזה לא כל כך טוב. דומיניק ווטרס, 3 נקודות בלבד. וסמאה פה מהשדה, בינתיים אולוול ילך לקו העונשין. הרגע השנייה של אייל שולמן. מקניל עדיין מציקה לו העין. נפלה לו העדשה, משהו שאנחנו רואים שקורה לא מעט. השאלה האמיתית היא מדובר בהדשה חד פעמית, השאלה מדובר בהדשה קבועה, אם זה חד פעמית זה לא נורא, אם זה הדשה קבועה, יכול להיות חתיכת תיק להחזיר אותה. הולוול קולע, בזמן שמקניל עדיין מסדר את הדשות המגע שלו. שנייה של הולוול קצרה. שולמן. ווטרס וסימפסון. חזק הולך סימפסון. את זה יש לו ויש לו בגדול. את התנועה הזאת בתוך הצבע והיכולת לסיים. ואחוזים גבוהים מאוד. 7 נקודות כבר יש הערב לסימפסון, עכשיו הוא גם כמעט מצליח לחטוף את הכדור. ארבע עשרה חדש, אחרי שהכדור נגע שם ברגלו של איתי סגב. בינתיים ביציע המנכ״ל, המנהל המקצועי של עירוני נס ציונה, מאיר טפירו. הוא את דקואן קוק ממשיך לצבור נקודות. דקואן קוק כבר מגיע ל-14. אחוזים מצוינים גם מהשדה. סימפסון שוב מקבל את הכדור במקום שהוא אוהב. הולוול מגיע לעזור, אז הוא מאתר את כל שוב. הנעת כדור נהדרת של נהריה מביאה בסופו של דבר לזריקה פנויה של אייל שולמן. יופי של התקפה שהתחילה מהעובדה שהולוול הגיע לעזרה על דיימון סימפסון, לעזור לטל דן. סימפסון מוצא ברחוק את איגור קולשוב, ומשם ההתקפה מתנהלת היטב. פרנקו יכול להיות מרוצה, ויכול להיות מרוצה גם מהחטיפה הזו של ווטרס, שירוץ כל הדרך לקולשוב. מסירה קצת מתחכמת, סגב לא ממש הבין מה הוא רוצה, למזלו היה שם איגור קולשוב לתקן, ונעריה בסך הכל במינוס אחת. לימונד. דן להולוול, עוד מיסמאץ', לימונד פנוי לחלוטין אבל מחטיא. סימפסון לוקח את הכדור על הראש של קולשוב, ונהריה יכולה לעלות ליתרון ראשונה, אבל זה לא קורה. פישר לא ממש מכיר את המושג הזה. טל דן חוצה ודרכו לעוד שתי נקודות, 4 בסך הכל יש לו במשחק. שולמן יוליך את ההתקפה הנהריאנית, מחצית טובה מאוד בינתיים לשולמן אגב, 7 נקודות. בהחלט תרומה שדני פרנקו יכול להיות מרוצה ממנה. ווטר, הנה שולמן מספסב את קורי פישר, אבל המסירה לסגב לא מספיק טובה, וטל דן סוחט עבירה מכל שוב. ילך גם אל הקו. אפרופו שחקנים
שקו העונשין זה לא ממש הפורטה שלהם, אז גם טל דן לא בדיוק מצטיין מהעונשין. 39% העונה. הערב הוא טרם עמד על הקו. פיצ'ון בינתיים יחזור ב-36 השניות האחרונות במקומו של הולוול, בוודאי כדי להימנע מהאפשרות שהולוול יבצע עבירה שלישית. אז הנה טל דן, נקודות ראשונות מקו העונשין הערב, מגיע ל-5 בסך הכל, מגיע גם ל-6, שם אותן שתי צ'קות, לא סתם שתי קליעות עונשין. הרוס פה קצת מנסה להעיר את הקהל, לפחות שיעשו רעש להתקפה האחרונה של נהריה. שולמן וסימפסון, אבל זה לא טוב, סגב משתלט וסגב מסיים. אדם זילברשטיין צורח פה, תסגרו לריבאונד. הוא גם ימשיך כנראה לצעוק בפסק הזמן שהוא לוקח אותו עכשיו כדי לארגן את הפוזיישן האחרון של אירוני נס ציונה, שתנסה לסיים את הרבע הזה ביתרון גדול יותר מהיתרון בו היא מחזיקה עכשיו בין 3 הנקודות. 18 שניות יהיו לה לנס ציונה כדי לעשות את זה. עד עכשיו לפחות במאבקים על הריבאונד נס ציונה מפסידה. 18 כדורים חוזרים הורידה אירוני נהריה עד כה מול 15 בלבד של הקבוצה של זילברשטיין. 4 כדורים אגב חוזרים מתוך ה-18 של נהריה היו בהתקפה. אם אנחנו צריכים להמר, אז ככל הנראה התרגיל אמור להסתיים באיזושהי פואנטה של זריקה של דקואן קוק. אבל יכול מאוד להיות שנס ציונה תפתיע אותנו. פרנקו חוזר עם אותה חמישייה, נעדכן שג'רל מקניל נראה שהוא בסדר אבל עדיין מתעסק עם העין, מעריך שבמחצית הוא ידאג לטפל טוב יותר מול מראה וזה, זה הרבה יותר נוח להסתדר עם העדשות האלה, אבל כשאין מציקות זה יכול להיות סיפור מההפטרה. כדור אחרון לנס ציונה שעולה עם לימונד שמחזיק הרגע את הכדור, טל דן, ג'י פי טוקוטו, דקואן קוק וקורי פישר. לימונד מקבל את החסימה מטוקוטו, קוק מולו מסגב, זה מיסמץ' מובנה וקוק לוקח את הזריקה בזמן אבל זה לא טוב. אירוני נס ציונה מסיימת את המחצית כשהיא מובילה 43 40 על אירוני נהריה. אדם זילברשטיין יכול להרגיש אולי קצת מוחזב, בני מעל 7 אסיסטים בחצי הראשון, רק 3 נקודות. מקום שני בליגה אגב, וחמות האסיסטים 6, למעלה מ-6 אסיסטים בחצי במשחק, שני רק לגרגורי ורגס. אבל בינתיים אנחנו עם המחצית השנייה שאותה פותחת נס ציונה עם לימונד, דן, הולוול, פישר ודקואן קוק, שלוקח את השלשה הראשונה ומחתים. בצד השני, ווטרס, מקניל, קולשוב, גפני ואיתי סגב. שתי החמישיות שגם פתחו את המשחק. התקפה הראשונה של נהריה הולכת פנימה. סגב רוצה את הכדור, אבל זה הולך למקניל ברחוק, ומקניל מחטיא. הכדור הזה לחוץ. הייתה השלשה הראשונה של מקניל הערב. זריקה ראשונה ל-3. קוק זו ממש לא הייתה הזריקה הראשונה, אבל הוא מחטיא. קוק 1 מ-5 הערב, מחוץ לקשת. והקני לגפני, שלא תופס טוב את הכדור. הרעיון היה טוב, הביצוע קצת פחות. פישר. והולוול. עבירה. עבירת מגן. קובעים השופטים. כל הספסל של נהריה רצה פה עבירת תוקף של קוק על ווטרס, השריקה היא הפוכה, ווטרס זו עבירה ראשונה.
הולווי. עוד עבירה. קובע שמואלי, עבירה הפעם של איתי סגב. שנייה גם של סגב. פישר. לעשות את הדבר הזה, נגמר הזמן, אבל בכל מקרה התקפה נהריה נתמקנית, טס את המגרש, מועד, אלמנט ההפתעה קצת עבד בהתקפה הזו. סגב נועל שם את אולוול, מוציא ממנו את העבירה, יופי של מהלך התקפי של איתי סגב, החל מתפיסת המקום עד לקבלת הכדור והמהלך על הולוול. המינימום פה הייתה עבירה, וזו שלישית של הולוול, וזה משמעותי. נזכיר שוב, ג'ף וויטי לא בסגל. הצוות הגבוהים הערב של נס ציונה יחסית תלילה, למרות ההצטרפות של טוקוטו. את שתי הזריקות הראשונות הערב מהעונשין, אבל מאז הוא כבר עם שלוש רצופות, ארבע רצופות לאיתי סגב, ארבע משש הערב מהקו, שש נקודות בסך הכל. נהריה בפיגור נקודה בלבד. לימונד מקבל את סגב, לימונד כל הדרך, לימונד וסגב חוסם אותו יפה מאוד. איתי סגב פותח את החצי השני נהדר. מקניל, איזו מסירה לטוני גפני, ג'רל מקניל את גפני, ונהריה עולה ליתרון בדיוק כמו במחצית הראשונה. היא מתחילה הרבה יותר טוב גם את הרבע השלישי. האסיסט הזה מועמד לאסיסט היפה ביותר הערב. מקניל וגפני, גפני עם חמש נקודות. פישר, סגב עם עוד פעולה מצוינת, נהריה רצה, סגב לא יכול לסור למקניל. טעות של סגב, טעות גם של גפני, ופרנקו מתוסכל פה על הספסל. גפני אכן נושא שם צעדים. מסירה קצת מסובכת של איתי סגב. לימונד, לדן. ציונה. לא קולעת כבר כמעט שלוש דקות וחצי, מחברים את סוף המחצית הראשונה גם. טל דן שוב הולך שמאלה, טל דן בחוץ, והספירה נמשכת. נס ציונה קצת תקועה. מקניל, יופי של כדור לגפני, עוד יופי של כדור לקולשוב, יופי של התקפה של אירוני נהריה, ואיגור קולשוב מסיים את זה עם שתי נקודות. זילברשטיין מגיב עם חילוף כפול. טוקוטו וגולנגוט ייכנסו. דן וקורי פישר יורדים. לימונד עכשיו יהיה מוביל הכדור היחידי של נס ציונה, גוט בשתיים. קולשוב משלים מהלך של שלוש, מגיע לשבע נקודות, ונהריה ביתרון ארבע. הייתה פה דקות מאוד מאוד ארוכות בפיגור. בואו נראה את התשובה של נס ציונה. עבירה בלתי ספורה, וואו, מה הולך פה? דומיניק ווטרס וגולן גוט מחליפים שם דחיפות. ווטרס, אנחנו יודעים שיש לו מזג חם, אבל גוט גם הגיב, ויכול להיות שהתגובה הזו של גולן גוט גם תעלה לו. ווטרס לא השחקן הכי רגוע בליגה, זה האנדרסטייטמנט של המאה. זו עבירה בלתי ספורטיבית, דבר די קבוע. גם גוט מקבל כאן עבירה בלתי ספורטיבית על התגובה שלו לווטרס. אז הנה מתחממים פה העניינים. פרנקו ניגש להרגיע את דומיניק ווטרס.
כבר ראינו אותו עושה את זה יותר מפעם אחת, אונה ווטרס בא להתנצל בפני גולן גוט. אנחנו כאן מקבלים רק את הסוף של מה שקרה שם בין גוט לווטרס. ובינתיים עוד איבוד כדור של נס ציונה, שלא מצליחה למצוא את הדרך לטבעת. 7-0 בינתיים ברבע הזה לזכותה של נהריה, שבאמת משחקת כדורסל טוב, בלי קשר לעובדה שנס ציונה לא קולעת, נהריה פשוט משחקת טוב בשני הצדדים של המגרש. ווטרס, גפני, קולשוב, עובר שם את דקואן קוק, איגור קולשוב. לופי של רבע שלישי בינתיים גם לקולשוב, שמגיע לתשע נקודות. 4-5 מהשדה, גוט. וסיונה לא מצליחה לעשות שום דבר. הריצה הנהריאנית כבר 11-0. סגב ילך לקו. כל הספסל פה של נהריה קפץ, כבר היה בטוח שהכדור הזה ייכנס וסגב ילך למהלך של סל ועבירה, אבל כדור החמקמק הזה, אין אנד אאוט. פסק זמן של נדב זילברשטיין, די מתבקש לאור מה שקורה כאן על הפרקט. ונציין גם שהעבירה של איתי סגב, העבירה שאותה שחת איתי סגב, הייתה העבירה הרביעית של ג'רמי הולוול, וזה משמעותי. אנחנו רואים את פיצ'ון כבר פושט את האימונית, הוא בוודאי ייכנס במקומו של ג'רמי הולוול. ג'רמי הולוול אמרנו, וגם הולוול הוא לא ממש סנטר, אבל לצידו של פיצ'ון הם שני השחקנים היחידים בעמדה מספר 5. בלעדיהם, ג'יי פי טוקוטו יהיה השחקן שישחק בעמדה הזו, וזה יאלץ את זילברשטיין ללכת לכיוונים של סמול בול לחלוטין. אבל בינתיים יש לו את רביב. נס ציונה פותחת הרבע הזה, אמרנו, לא טוב. בלשון המעטה, 9-0. זו הריצה של נהריה בפתיחת הרבע הזה, בעצם כבר לא פתיחת, למעלה מ-4 דקות שאנחנו משחקים פה כדורסל ברבע הזה. אז העלינו קודם ביציע שחקן NFL מוכר, הנה עם פנים יותר מוכרות לצופים שלנו, פול סטול, אתמול חוגג ניצחון עצום של מכבי אשדוד על הפועל חולון, נתן מחצית שנייה מדהימה. אם יש שחקן שיכול להשאיר את אשדוד בליגה זה רק הוא, אבל הערב הוא כאן על תקן צופה. הוא רואה את איתי סגב ממשיך לקלוע מהקו, מה קורה פה? איתי סגב כבר עם 5-7 מהעונשין, 6-8 הוא בזון. להזכירכם, סגב עונתית מהעונשין, עומד על 53%. אם הוא יצליח לשפר את זה באופן קונסיסטנטי, זה ישדרג לו את המשחק באופן משמעותי. בינתיים, לימון, לטבעת, והנה סוף סוף נס ציונה מצליחה לעשות נקודות, ומקטינה את הפיגור ל-6 בלבד. ריצת 11-0, קטע לימונד, בזכות הסל הזה, בינתיים מקניל, ספק צעדים שם. 3 שניות. זו שריקה שממעטים לשרוק אותה, אבל הנה סגב נתפס בשלוש שניות, וזה העיבוד ה-12 של נערי הערב. 10 יש לנס ציונה שתנסה לקזז עוד את הפיגור שעומד כרגע על 6 נקודות. לימונד מול גפני, לוקח את הזריקה לימונד, לא טוב, אבל רגע היה נראה שהכדור נשאר של נס ציונה, מקני להתרעם בספי שמש מייתי, כן? כדור נהריאני עם ווטרס. קולשוב מהפינה, איגור קולשוב! שלשה ראשונה של איגור, נהריה ביתרון 9, ואיגור קולשוב הוא האיש של הרבע השלישי מבחינתו של דני פרנקו. קוק, גוט מול ווטרס, טוני גפני בא לעזור, נהריה מציקה מאוד לחבר'ה של נס ציונה, טוקוטו לא בכיוון,
זה נופל לידיים של פיצ'ון, זה פחות בכיוון, אבל זה נופל לידיים של טוקוטו. עבירה. עבירה. דני פרנקו טען שהזריקה הראשונה לא פגעה בטבעת, ולכן שעון 24 או שעון 14 לא אמור היה להתאפס. בינתיים הנה הסל של איגור קולשוב. שחקן שני בעירוני נהריה שמגיע לספרות כפולות, בעצם הקלה המוביל של הקבוצה שלו. הערב תהיו בטוחים שאיגור קולשוב לא יעשה שום דבר מלבד, לא הערב, הלילה, לא יעשה שום דבר מלבד לצפות בסופרבול. מאוד אוהב פוטבול, גם אוהב לספר על זה שהוא אוהב, מצייץ בטוויטר, רועד של מיאמי דולפינס. הערב הסופרבול במיאמי, ללא מיאמי דולפינס. אבל בינתיים קולשוב ינסה גם להגיע לסופרבול במצב רוח טוב ולא בירת נהריה לניצחון. שג'י פי טוקוטו עולה 2-2 מקו העונשין. סימפסון חוזר. קורו של סגל שמקבל הרבה שפחות של עידוד ומגיע לו רבע שלישי טוב מאוד שלו. 8 נקודות לאיתי. 5 ריבאונדים. העבירה של גולן גוד. אפרופו סגל, אז הוא השחקן עם הפלוס מינוס הגבוה ביותר בין שתי הקבוצות על הפרקט. פלוס 13. בכמעט 19 דקות שלו. על הפרקט. גולן גוט בינתיים יוצא. גוט הערב לא ממש מצליח להיכנס למשחק, עלה שלושה ברבע הראשון. מאז דברים פחות מסתדרים לו. מסטיונה כבר מעבר לתחום העבירות, לכן מקניל. מלך לקו, מקניל קולע. שתיים למקניל שמגיע גם הוא ל-12 נקודות בדיוק כמו כל שוב. תפה חדשה של נס ציונה עם לימונת לטו קוטו. קוטו קצת מסובך, מכריח קצת דברים ג'י פי טו קוטו. גפני, עוד התקפה מתפרצת לא טובה למזלו של גפני. פיצ'ון לא מצליח לתפוס את הכדור אחרי שמנע את המסירה הראשונה. הרבה דקות מקבל הערב פיצ'ון. שעות הסרוכים, אין מה לעשות, שהם שחקים הרבה הסרוכים מפתחים. שימו לב לשליטה של עירוני נהריה ברבע הזה. 16-4 ונס ציונה באחת מ-10-3. מדהים. נהריה בסך הכל 5 זריקות מהשדה, אבל 4 סלים. כמובן כולל קליעות עונשין. בינתיים גפני ל-3 בחוץ. כל שוב על זה. ווטרס, מסירה מצוינת פנימה, ועל עבירת תוקף של סימפסון. משה ספי שמש בעצם בודק את הקביעה האחרונה. הוא לא שרק לעבירה, הוא סימן שהכדור יהיה של נס ציונה. עכשיו הוא הולך לבדוק את זה, מתייעץ עם שמואלי. בואו ננסה אנחנו להיות קצת יותר חכמים. כדור פוגע, נראה שהוא פוגע בסימפסון, ביד ימין של סימפסון. אבל הכדור בכל זאת יישאר של עירוני נהריה. לא מי יודע מה היה, היה ניסיון הזה של ווטרס. קוק, עוד החטאה של דקואן קוק ל-3. משהו קצת פחות טוב עובר עליו בקליעה בתקופה האחרונה. בינתיים ווטרס עם הפלוטר הזה, דומיניק ווטרס, ונהריה ביתרון דו ספרתי 58-47. ריצה של 24 של הקבוצה האורחת. עבירה עכשיו של קולשוב, הרבה מאוד עבירות היום. אבל למען האמת דווקא השחקנים של נס ציונה מסובכים הרבה יותר. 4 לגולן גוט, 4 גם לג'רמי אולואל. האיש הזה ווטרס לא ממש מסובך בעבירות, רק 2 יש לו לחובתו. פיצ'ון לאונצ'ין. נקודה ראשונה לרביב פיצ'ון. אה,
ווטרס לג'רל מקניל, עובר את לימונד, אבל סימפסון לא מצליח לסיים. סימפסון ילך לקו, לא מצליח להשלים מהלך של שלוש בתנועה הזו, עבירה של קורי פישר. סימפסון אמרנו לקו העונשין, אחת מארבע ערב. הרבע השלישי נערי עושה חי, שבע משבע, כשהולך אז הולך, אפילו סימפסון קולע. פרנקו יכול להיות מאוד מרוצה ממה שהוא רואה מהחבר'ה שלו ברבע השלישי. שימו לב גם לזה, שבעה אסיסטים לירוני נהריה, אפס לנס ציונה. סימפסון ממשיך לקלוע, הכל הלך לירוני נהריה בדקות האלה. ונהריה היא אחת הקבוצות שמוסרות הכי פחות טוב בליגה אגב. מקום לפני אחרון בטבלת האסיסטים הקבוצתיים. בינתיים פיצ'ון מקפיץ את כל ההגנה. פיצ'ון לוקח את הכדור החוזר של עצמו, משרים קרן ורץ לנגוח. פיצ'ון מביא את הקבוצה שלו ל-50 עגול. הבעיה שגם ממול יש קבוצה בסכום עגול 60. נעריה, גפני אוהב את החצי מרחק הזה אבל לא לוקח את הזריקה. ווטרס טוקוטו שולח יד ארוכה וחוטף את הכדור הזה, יתרון מספרי לנס ציונה. טוקוטו! והנה ההיילייט הראשון של ג'יימי טוקוטו לעונת 2019-2020 בכדורסל הישראלי. תעיפו לו את הכדור לשמיים והוא כבר ידע לגעת פה. פישר עם האסיסט, טוקוטו מסיים, אבל בינתיים בצד השני סימפסון עם שתיים, והשתיים האלה שוות לא פחות מהשתיים שעשה טוקוטו, למרות שהסל של טוקוטו היה הרבה יותר יפה, חייבים להודות. אבל נהריה, וזה הדבר המשמעותי, עדיין מובילה ב-10. פישר מחתים, הכדור בידיים של ג'יי פי טוקוטו. פיצ'ון, נס ציונה קצת מתעוררת, קצת מתעוררת. פיצ'ון וטוקוטו הם האחראים לעובדה שנס ציונה נשארת במשחק בדקות האלה הפחות טובות שלה. ווטרס קולשוב, איזו מסירה של ווטרס, אבל קולשוב הרס לו אסיסט יפה למען האמת, אבל זריקה טובה של איגוד. יצא החוצה, קוק. טוקוטו ללימונד, גפני מונע ממנו את הנתיב לסל. קולשוב עכשיו עוצר את פישר ונעצר בעבירה של פיצ'ון. מסוג השריקות שגם מהירות את הקהל ככה, קצת מכניסות אותו לעניינים, אחרי שהיו פה עניינים די רדומים למען האמת. אכן, אכן הייתה פה עבירה, מה לומר, והניסיון של פיצ'ון להגיע לכדור כמו שוער. איגור קולשוב, כדור ראשון צולל פנימה. נהריה ממשיכה להיות מושלמת מקו העונשין ברבע הזה, ועדיין שוב היא ביתרון של 10. דקה אחרונה של רבע שלישי, לימונד לטוקוטו. קשה, הוא נופל לידיים של טוקוטו. זו את העבירה מסימפסון וילך לקו. והנה האירוע הכי מרשים עד עכשיו במשחק הזה, האליופ של קורי פישר את ג'יי פי טוקוטו. אני לא חושב שבעונה שעברה כשטוקוטו היה באלת, בינתיים אנחנו רואים גם את השורה הסטטיסטית שלו, בהחלט מרשים, 4 חטיפות, 7 ריבאונדים, עכשיו גם 14 נקודות, לא היה תקציר אחד בחדשות הספורט שלא היה בו לפחות איזשהו היילייט אחד של טוקוטו. אז אפשר לסמן וי גם על התקציר הראשון הערב של טוקוטו בנס ציונה, שיהיה בו את ההיילייט הזה. בינתיים טוקוטו 2-2 מהעונשין, הקלה המוביל בשתי הקבוצות עם 15 נקודות, סחט גם 5 עבירות.
שקט מבקש הכרוז. הנה הקהל של נס ציונה קצת מתעורר. כל שוב סוג של פייד אווי, הגול הזה יוצא החוצה, זריקה שהתמחה בה אגב קובי ברייט. הנה לימונד ביד שמאל החלשה שלו, פיצ'ון גם ביד החלשה שלו, לא יוצא מזה שום דבר. והנה הרבע השלישי מסתיים, רבע שכולו עירוני נהריה, למרות הפנים הקצת מתוסכלות של מקניל. כל שוב קלה המוביל של עירוני נהריה עם 14 נקודות, כמעט לא נח הערב. למעלה מ-27 דקות שהוא משחק. אמרנו בחסרונו של טרוויס ווריק, התלות בו יותר גדולה, וכל שוב בהחלט הערב במשחק טוב. עכשיו כדור לסימפסון שמאבד אותו. הידיים הלבנות, קוק לטוקוטו, טוקוטו מסיים את זה, אמרנו כבר שהוא אטלט, לא? זה סל שמושג בעיקר עם אטלטיות, וטוקוטו מגיע ל-17, מביא את הקבוצה שלו ל-58. מקניל זועד, ג'רל מקניל. שעמד עד לפני רגעים אחדים על 10, מקוזז ל-4. מקניל ל-3, ג'רל מקניל. יחד עם איגור קולשוב, האיש של דני פרנקו. בינתיים ג'י פי טוקוטו עם הכדור, נספר שיש לו כבר 5 חטיפות. לא רק שזה סי קריירה שלו בישראל, זה גם סי עונתי. כולה בחטיפות. פישר מקבל את גפני אחרי החסימה של פיצ'ון, ייקח אותו לסל, לפחות ינסה. כדור הראשון לא טוב, השני בפנים. קורי פישר מתעורר, זה חשוב. שולמן, אמרנו, מקבל היום הרבה מאוד אשראי מדני פרנקו. גפני לעוד 3, כדור הזה יוצא לחוצה, אבל עבירה של פיצ'ון, וזו עבירה רביעית גם שלו. אז כל הסנטרים בעצם, שזה 2, פיצ'ון וג'רמי אולוול עם 4 עבירות. יהיה מעניין לראות מתי נדב זילברשטיין ישלח למערכה את אולוול על 4 עבירותיו. פעם פעולה לא טובה שלו. לימונד כל הדרך לטבעת, לימונד נופל לידיים של טוקוטו. פישר מקפיץ את סימפסון עם הסיידסטפ ללימונד. קורי פישר מחזיר את עירוני נס ציונה לעניינים פה. דני פרנקו מקפיץ את דומיניק ווטרס, עבר פה לידינו והוא לפי שפת הגוף נראה עצמני. שולמן עם הלוח לא מספיק טוב, טוקוטו עכשיו ירוץ את המגרש. הגנה טובה של קולשוב ש בולם את טוקוטו, ונס ציונה להתקפה מסודרת. פישר שוב משאירים אותו פנוי, וקובי פישר מחזיר את עירוני נס ציונה לשוויון, 67-67. עד לפני
משהו כמו דקה וחצי לפי שראו שתי נקודות, עכשיו יש לו 9, ועירוני נס ציונה עם 67 בדיוק כמו נהריה, והמשחק הזה פתוח, פתוח לחלוטין. קורי פישר גם עם אסיסט נהדר לרביב לימונד. והנה השלשה הזו, אני מעריך שדני פרנקו יאיר פה לדיימון סימפסון על העובדה שעל השחקן הכי חם, שהוא עומד כל כך חופשי לשלוש, צריך לצאת קצת יותר חזק. בכל אופן, נס ציונה ופישר בריצה של 7-0, חוזרים מ-67-60, והרבע הזה נפתח ב-11-3 לנס ציונה. להזכירכם, הרבע הקודם היה בשליטה מוחלטת של עירוני נהריה. משחק של ריצות יש לנו. קלעי נהריה מוביל כרגע ג'רל מקנילים, 15-14 יש לכל שוב, 11 שקטות לדיימון סימפסון. בצד השני שני שחקנים בדאבל פיגרס, ג'פי טוקוטו עם 17 וקואל קוק עם 14, רובן במחצית הראשונה אגב. קורי פישר ולימונד, 9 נקודות כל אחד. נס ציונה עם אותה חמישייה, כמובן שאין מה לתקן מה שלא שברו. דני פרנקו מחזיר את דומיניק ווטרס ואיתי סגל, זאת אומרת נהריה בכלל לא הולכת לצבע, רק זריקה אחת לשתי נקודות ברבע הזה. סגל לא מצליח לזרוק, 5 שניות להתקפה הזו. מקליל, פישר גולב עוד כדור, פיצ'ון, אין עבירה, כופים השופטים. פישר, עוד אחת של פישר, זה בחוץ. אבל עבירה בלתי ספורטיבית, עבירה טכנית לחובתו של ג'רל מקניל, שזורק מספר הערות. מקניל שחקן סופר הוגן, אבל נותן לעיתים להסתבך בדיבורי יתר עם שופטים. זכורה כמובן ההרחקה שלו היא במשחק הגביע בהרצליה, שלאחריה הורחק אפילו לשני משחקים. זה הרי הוא לא מורחק, אבל עבירה טכנית שגורמת לכך שהקבוצה שלו חוזרת לפיגור אחרי שהיא הובילה בעצם מתחילת הרבע השלישי. קוק היה איש שניצל את העבירה הזו של מקניל, ושוב בידיים של קוק. טוקוטו הולך לאיבוד הכדור, שני שלו. טוקוטו גם עכשיו יעשה את הדרך לספסל, שיחק 20 דקות. הוא בכושר משחק, אמרנו, הגיע לכאן מבורגוס, בעונה שעברה היה מצוין בהפועל אלעד. 13 נקודות וחצי למשחק הוא קלה אז. 7 ריבאונדים וחצי. של 18.6 בממוצע למשחק, בהחלט החתמה משמעותית של נס ציונה. ווטרס, הנה מקניל, קצת מסתבך, היא שוב מגיעה לסוף שעון והיא מאבדת עוד כדור, ומשהו קצת לא עובד בעירוני נהריה. איבוד חמישי שלה ברבע הזה, ואנחנו עוד לא משחקים 4 דקות. לימונד לבד לגמרי, רביב לימונד מעניש את השחקנים של נהריה על חוסר הערנות שלהם. בנס ציונה בריצת 11-0, אולי מקניל ישים לסוף, בהחלט ישים לסוף, משתיק כאן גם את הקהל. ג'רל מקניל, סוג השחקנים שגם אחרי שהוא טועה אתה יכול לסמוך עליו שהוא ייקח אחר כך את ההחלטה ויעשה אותה כמו שצריך גם בהתקפה לאחר מכן. לימונד רואה את מקניל מולו, עבירה של ג'רל, לימונד ישר מגיע להרים אותו. שיתפו פעולה בעצם בקו האחורי בשנתיים האחרונות יחד בהפועל תל אביב. מקניל שאנחנו רואים את השלשה שלו שוב חוטף מכה בפנים,
זו גם עבירה רביעית שלו. אי לכך, דני פרנקו מחזיר את שולמן. אנחנו רואים שפרנקו מעדיף הערב באופן ברור את שולמן על פני משגב. משגב משחק פחות משבע דקות. קוק. עכשיו רואה מולות איתי סגב דקואן קוק. ייקח בכוח את הזריקה הזאת, זה לא טוב, כל שוב מוריד את זה. ווטרס. שולמן, לבד לגמרי שולמן, זה בחוץ. הדור יישאר סגול. פרנקו מוחק כפיים על ההתקפה הזו, אומר לשולמן זריקה טובה. אכן זריקה טובה, אבל לא נכנסה. וזה הדבר המשמעותי. ווטרס. ווטרס. כדור מסופר קצת לאיתי סגב. התערבות שם של קוק. כדור יישאר של נהריה לחמש שניות להתקפה הזו. ווטרס. סגב, איזו תנועה של איתי סגב. סל ועבירה. אז לא היה הרבה זמן לנהריה, אבל ווטרס את סגב מצליחים לייצר יופי של מהלך. איתי סגב מגיע ל-10 נקודות. זו גם הייתה העבירה חמישית של פיצ'ון. מה שאומר שטוקוטו, גם כן עם... שימו לב לשורה הזו של פיצ'ון, 5 נקודות, 5 ריבאונדים, 5 עבירות. יפה. סגב ממשיך לקלוע מהעונשין. 7 מ-9 הערב, אני לא יודע אם היה לו משחק בקריירה שהוא קלה 7 נקודות מהעונשין ב-78%. הנה עבירה. דומיניק ווטרס, אנחנו רואים רק 5 נקודות, אבל 11 אסיסטים. משווה את סיוע עונתי. לאחר שמסר 11 אסיסטים גם במחזור האחרון מול באר שבע. מול באר שבע אגב הוא גם היה קלה מוביל. הערב הוא משאיר את מלאכת הכלייה לאחרים, מתרכז בלמסור והוא עושה את זה מצוין. לימונד לקורי פישר, האיש החם של נס ציונה ברבע האחרון. זה לא טוב, זה נופל לידיים של טוקוטו. קוק ל3, קוק ממשיך להחטיא. 1 מ-8 יש לו הערב מחוץ לקשת, אבל הולוול נלחם ונס ציונה ממשיכה בהתקפה. פישר לטבעת, נתקל בסגל ישר. אם כבר דיברנו על שורות סטטיסטיות מרשימות, אחרי שנראה, זה בזמן שאנחנו רואים את המהלך הזה של קורי פישר, נספר על השורה הסטטיסטית של טוקוטו. 17 נקודות, 10 ריבאונדים, 5 חטיפות, 4 אסיסטים ו6 עבירות שהוא שחט. פישר על הקו. 73-73. עכשיו סימפסון חוזר במקומו של סגב שביצע קודם את העבירה הרביעית שלו. לוח העבירות כאן מלא. ווטרס. עד הסוף דומיניק ווטרס. אז הוא נכון שהוא לא קולע הערב, אבל כשצריך הוא גם יכול לעשות את זה. והנה החבר מה-NFL, סו, שיכול ליהנות מהביצוע הזה של חבר שלו. לימונד, אין עבירה של סימפסון. הולוול ל3, הולוול מחטיא, אבל הולוול מתקן, לא באמת מתקן, כי הוא לא קולע. הולוול מאוד מאופק היום, יש שיגידו לא טוב. 4 נקודות, 1 מ-5 מהשדה. ווטרס, ילך אל הקו דומיניק ווטרס. היה שם תחילתו של עימות נוסף של ווטרס עם פישר, אבל ווטרס נרגע מהר מאוד וברח מהמקום כל עוד נפשו בו. ווטרס ילך לקו העונשין.
בעבירותיו, ווטרס. שחקן של כמעט 90% מהקו עונתי, אבל גם שחקנים של 90% מהקו בקירוב מחטיאים. 3:40 לסיום, פישר, הכל עליו ברבע הזה. סימפסון מוציא את הכדור כמו שוער מהטבעת. כל שוב למקניל שיסיים את זה ביד שמאל, ג'רל מקניל ונעריה ביתרון של 5 נקודות, וזילברשטיין לוקח פסק זמן. כמה פעולות קטנות, לא מספיק טובות, לא מספיק מנוטשות של נס ציונה, ונעריה מענישה מיד. כל שוב במסירה נהדרת למקניל. מקניל הערב עם 20 נקודות. זילברשטיין יצטרך לקבל את השחקנים שלו קצת יותר טובים, יותר מרוכזים ב3:30 שנותרו עד לסיום המשחק. פיצ'ון נזכיר ב5 עבירות, וזה משמעותי כי ג'ף וויטי לא משחק, הוא עדיין פצוע בקרסול. לכן הקו הקדמי של נסיון המורכב מתוקוטו את הולוול. טל דן למענה, לא ראינו אותו פה דקות ארוכות. 6 נקודות יש לו הערב לדן. רק 17 דקות. לידו גם גולן גוט, עוד שחקן שלא ממש הצליח להביא את עצמו לידי ביטוי הערב. זילברשטיין חוזר עם אותה חמישייה. גם פרנקו, במיוחד עם האיש הזה, העדשות מסודרות, הכל במקום. קורי פישר. נס ציונה תנסה לעשות משהו כדי לבלום את הריצה של נעריה, זה לא יקרה ככה. ראינו 11-2. רצים הסגולים בדקות האחרונות, ווטרס. אמנם לא הקלה המוביל, אבל הכל עובר דרכו ברגעים האלה. גם המסירה הזו לגפני. סימפסון מקבל את הכדור, אבל רחוק מהסל. מסתובב יפה על טוקוטו, וילך לקו דיימון סימפסון. אומרים פה בספסל של נעריה, תן לנו אחד. העבירה הזו הייתה לחובתו של טוקוטו. אז מקסימום יהיה פה אחד. 11 נקודות סימפסון, 8 ריבאונדים. לא נגיד שזה משחק סים, אבל משחק מאוד יציב שלו, וזה בערך מה שנעריה מצפה ממנו, במיוחד כשהוא, אם אנחנו משווים אותו למי שהיה פה קודם, ג'ף אדריאן, שהיה יום אסל, יום בסל. הסימפסון יציב ברוב המשחקים, ועכשיו הוא יוצא חזק על לימונד. מקניל כמעט חוטף, התקפה חשובה מאוד של נס ציונה עכשיו. לימונד ל3, ולימונד עם הקליעה הזאת, נס ציונה לגמרי במשחק. רביב לימונד כבר עם 15, שלשה שלישית שלו הערב. ווטרס, עבירה של דקואן קוק. כל הספסל של נס ציונה קפץ וטען לצעדים, אבל לא, ווטרס ילך שוב אל הקו. ספסל של נערי הטוען שבשלשה של רביב לימונד הייתה דריכה על הקו, ולכן זה אמור להיחשב כסל של 2. אבל הסיפור הזה הוא כבר נחלת העבר, שופטים לא ילכו לבדוק את זה במוניטור. ווטרס ילך אל הקו, וסגב יחזור במקומו של סימפסון. שני הסנטרים האלה של עירוני נעריה טובים, אבל ווטרס, דווקא הוא מכולם, מוצא לו זמן להחתים מהעונשין. עוד כדור של ווטרס הולך החוצה. 4-8 הערב מהקו. ויכול מאוד להיות שנעריה תצטער על ההחטאות האלה. לימונד רואה את כל שוב מולו.
לימונד הולך ימינה, כל שוב חוסם וכל שוב גם זוכה בכדור, לא, הוא יישאר של נס ציונה לשמונה שניות. הגנה מצוינת של כל שוב במהלך הזה על רביב. עם גולן גוט עלה מהספסל במקומו של הולוול. נס ציונה בסופר סמול בול עם טוקוטו בחמש, קוק בארבע, גוט בשלוש, לימונד בשתיים ופישר באחד, הכי נמוך שאפשר. גוט מתפנה, נעריה חולמת, אבל גוט לא מעניש, קוק תופס את זה, טוקוטו מוסר את זה עם האגרוף. עוד רגע של כדורף היה לנו כאן. בינתיים גוט מנסה לקחת את סגב לסל, לא מצליח. לימונד בורח לו הכדור, ויהיה של נס ציונה. קובע ספי שמש, אבל לנס ציונה יש פחות משנייה כדי לנסות לייצר פה משהו. זה במקרה הטוב קאץ' אנד שוט. יש לא מעט שחקנים שיכולים לקלוע בהרכב הזה, בעצם חוץ מתוקוטו כולם פה קלה, יש לה שוט טובים מאוד, מי טוב יותר ומי טוב פחות. הצערה של נס ציונה הערב היא בסך הכל 25% מחוץ לקשת, 6 מ-24, כשקוק עם 1 מ-8, פישר 1 מ-6, רק לימונד מספק את הסחורה הערב עם 3 מ-5 מחוץ לקשת. בינתיים שם איזשהו עניין עם הפרקט, הוא עדיין קצת לח, קצת חלק מהנפילה האחרונה של לימונד. אחרי שכל הטקס הזה הסתיים, כדור יש של נס ציונה לפחות משנייה בסיבוב 3 הקבוצה הביתית. קוק תופס בזמן אבל מחטיא, תרגיל טוב של נס ציונה. למזלו של דני פרנקו, למזלה של נערי, הכדור הזה לא מצא את דרכו לתוך החישוק. גפני את ווטרס, וווטרס מוציא עוד עבירה וילך שוב לזרוק. אמרנו הכל עובר דרך הידיים של דומיניק ווטרס בדקות האחרונות, לטוב ולרע מבחינתה של אירוני נעריה. ביקור הקודם שלו על הקו הסתיים בשתי החטאות, פעם הכדור הזה אפילו לא נוגע בטבעת. נעריה במרחק של שני פוזשנים, אבל יש עוד הרבה זמן לשחק. ווטרס שני נכנס, 81-76, ווטרס עם דאבל דאבל, 10 נקודות, 11 אסיסטים. פישר, העבירה של איתי סגב, וגם פישר ילך אל הקו. סגב מסיים את דרכו במשחק הזה, 5 עבירות גם הוא, שחקן שני בסך הכל בשתי הקבוצות, בעצם מתאזן, מתקזז עם פיצ'ון, אבל איתי סגב, מה שלא מתקזז עם פיצ'ון, זו עובדה שסגב הערב עם פלוס מינוס הגבוה ביותר מבין כל השחקנים בשתי הקבוצות, פלוס 15 בדקות שלו על הפרקט. אבל נערי התיאלץ להסתדר בלעדיו בדקה ו-26 השניות שנותרו עד לסוף המשחק הזה. הראשונה של פישר בפנים. הקהל פה מתעורר, גם זה נכנס. נעריה יוצאת להתקפה, אחת החשובות במשחק. הנה סימפסון ומקניל, הנה קצת מסתבך שם. ווטרס, סוף שעון לנעריה, כדור מצוין של ווטרס לסימפסון שנועל את טוקוטו. טוקוטו מזדרז לבצע העבירה לפני שסימפסון יגיע למצב שהוא קרש סל. לא רעיון כזה רע לשלוח את סימפסון לקו. הקרוז פה מבקש רעש. הדור ראשון של דיימון סימפסון קצר, 4 מ-9 ערב מהקו.
אני הולך פנימה, נעריה ביתרון 4. פישר, הצירה כאן של נעריה תקרב אותה מאוד לניצחון. פישר משיכה, קובע ספי שמש. שריקה קצת אכזרית מבחינתה של אירונינה, מבחינתה של נס ציונה, אבל פישר בכלל לא מתווכח. פחות מדקה. יש כאן לשחק 13 עיבודים בסך הכל לנס ציונה, אבל אולי העיבוד הזה היה משמעותי מכולם. מקניל. ווטרס רחוק מאוד מהסל, דומיניק. סימפסון מגיע לחסום. ווטרס, זריקה קשה, עבירה. קובעים השופטים של פישר. סילברשטיין בטוח שפישר נגע רק בכדור. גם אנחנו נבדוק את זה. עושה רושם שיש נגיעה בחף היד של דומיניק ווטרס. עומד בלחץ בינתיים, אחרי שהחטיא שתי זריקות קודם. ווטרס מביא את נעריה לפלוס 6. לימונד, דממה בלב המושבה כרגע. הדממה הזו גם לא מופרת אחרי ההחטאה של לימונד, ונעריה, אם לא תטעה כמה טעויות פטליות, גם תנצח את המשחק הזה. ווטרס בא לעשות סדר. מול גולן גוט, ווטרס בסיבוב דומיניק ווטרס, מכריע את המשחק סופית. עירוני נעריה בפלוס 8. לסיונה, אולי להתקפה האחרונה. גוט. גפני משתדל שלא לעשות עבירה. דני פרנקו לוקח פסק זמן. למרות שנותרו בסך הכל 10 שניות. וארבע עשיריות. נעריה תנצח את המשחק הזה. הרבה בזכות. הסל עם הבורג היפה הזה של לקוח מסוגי ספורט אחרים, הייתי אומר. של דומיניק ווטרס, שממש מסתובב 360 באוויר. אז ווטרס היה די מאופק לאורך כל המשחק הזה, אבל בסופו של דבר מסיים, שימו לב לסטטיסטיקה, 14 נקודות, 11 אסיסטים ו7 עבירות שהוא מצליח לשחות. עכשיו מה שקורה זה שאנשים של נעריה רוצים לבדוק כמה נגמר המשחק הקודם בין הקבוצות. אז נספר שבהפרש של 8, לכן נעריה רוצה לנצח כאן בהפרש שיעלה על 8. כלומר 8 גם בסדר, כדי לייצר לעצמה איזשהו יתרון על נס ציונה. זה לא משמעותי אם לשתי הקבוצות הללו יהיו בשוויון, כי בסופו של דבר יהיה אי שוויון, כי יש 3 משחקים. זה יהיה משמעותי אם וכאשר נעריה ונס ציונה היו באיזשהו בית משולש, שבו לשלוש הקבוצות יהיו מאזנים זהים, ואז הפרש הסלים הפנימי יקבע. אז בואו נראה אם נעריה מצליחה לעמוד במטרה שלה, המטרה המשנית. יש לציין כי המטרה העיקרית הייתה לצאת מכאן עם ניצחון, וזה ככל הנראה יקרה. מקניל. לטוני גפני. סימפסון. ווטרס לא מקבל את הכדור. מקניל מוציא עבירה מתוקוטו. תוקוטו חמישית. מקבל הרבה כפיים מהקהל שיהנה פה ממנו בהמשך העונה. מקוו להנות ממנו גם בחצי הגמר ביום שני הבא. מקניל הראשונה חלק פנימה. גם נדב זילברשטיין ייקח פסק זמן במידה שמקניל יקלה את הכדור השני. מקניל אכן קולע, וגם נס ציונה תיקח פסק זמן. שוב, נזכיר, ההפרש הוא לא כל כך משמעותי במאזני הראש בראש ביניהם, כי בכל מקרה יש מספר אי-זוגי של משחקים.
למרות שנס ציונה פה ונהריה משחקות על ההפרש, האוהדים המקומיים כבר מתחילים לעשות את הדרך לכיוון מגרשי החנייה כדי להימנע מה... לא אגיד פקקים, אבל מהעומסים המציקים האלה בסיומי המשחקים. הם רואים הפסד ביתי הערב של נס ציונה. אני די בטוח שכולם יחליפו את המשחק הזה, את הניצחון הזה, בניצחון ביום שני. בינתיים לימונד לדקואן קוק, קוק לשלוש, ועכשיו דקואן קוק עולה ונגמר המשחק. עירוני נהריה מנצחת 88-83.